ישראל היא אחת המדינות יוצאות הדופן ביותר בהיסטוריה המודרנית. מאז הקמתה בשנת 1948, היא נאלצה להתמודד עם מציאות ביטחונית שכמעט אף מדינה אחרת לא חוותה. בתוך שעות ספורות מהכרזת העצמאות, פלשו אליה צבאותיהן של מצרים, ירדן, סוריה, עיראק, לבנון ומדינות ערביות נוספות, במטרה למנוע את התבססותה של המדינה החדשה. רבים ברחבי העולם העריכו כי ישראל לא תשרוד יותר מכמה שבועות, אולם המציאות התפתחה אחרת לחלוטין. למרות נחיתות מספרית ברורה, מחסור חמור באמצעי לחימה וקשיים כלכליים עצומים, הצליחה ישראל לשרוד ואף לבסס את מעמדה באזור. כדי להבין כיצד הדבר קרה, יש לבחון את מכלול הגורמים הצבאיים, המדיניים, החברתיים והכלכליים שעיצבו את ההיסטוריה שלה. בסוף תקופת המנדט הבריטי בארץ ישראל, קיבלה העצרת הכללית של האו"ם בשנת 1947 את תוכנית החלוקה, שהציעה להקים שתי מדינות, יהודית וערבית, לצד משטר בינלאומי בירושלים. ההנהגה היהודית קיבלה את ההצעה, למרות מגבלותיה, בעוד שרוב ההנהגות הערביות דחו אותה, בטענה שאין להעניק לגיטימציה להקמת מדינה יהודית באזור. מיד לאחר ההחלטה, החלו עימותים אלימים בין היישוב היהודי לבין הכוחות הערביים המקומיים, וב-14 במאי 1948 הכריז דוד בן גוריון על הקמת מדינת ישראל. למחרת ההכרזה פלשו צבאות ערב למדינה החדשה. מבחינה מספרית נהנו הכוחות הערביים מיתרון משמעותי. לישראל היו באותה עת מעט מאוד כלי נשק כבדים, כמעט ללא חיל אוויר וללא צבא סדיר במובן המקובל. רבים מן הלוחמים היו ניצולי שואה או עולים חדשים שהגיעו זמן קצר קודם לכן ולא הספיקו לעבור הכשרה מלאה. למרות זאת, לישראל היה יתרון אחד חשוב במיוחד, תחושת קיום קיומית. עבור מרבית תושביה לא הייתה אפשרות של נסיגה או כניעה. מבחינתם, הפסד במלחמה עלול היה להביא לחורבן המדינה שזה עתה קמה. במהלך החודשים הראשונים הצליחה ישראל לארגן מחדש את כוחות ההגנה, לאחד את המחתרות השונות במסגרת צה"ל ולהקים מערך פיקוד מרכזי. במקביל פעלה הממשלה להשגת נשק ממדינות שונות, ובמיוחד מצ'כוסלובקיה, שסיפקה ציוד צבאי משמעותי שאפשר לישראל לשנות בהדרגה את מאזן הכוחות. בסיום מלחמת העצמאות, לא רק שישראל שרדה, אלא גם הרחיבה את השטח שהיה בשליטתה מעבר למה שנקבע בתוכנית החלוקה. אולם הניצחון לא הביא שלום. מאות אלפי פלסטינים עזבו או גורשו במהלך המלחמה, והסוגיה הפלסטינית הפכה לאחת השאלות המרכזיות בסכסוך עד ימינו. במקביל סירבו רוב מדינות ערב להכיר בישראל, והגבולות החדשים נותרו מתוחים ולא יציבים. במשך שנות ה-50 התרחשו תקריות גבול רבות, חדירות של מסתננים ופעולות תגמול מצד ישראל. במצרים עלה לשלטון גמל עבד אל-נאצר, שהפך לאחד ממנהיגי הלאומיות הערבית והציג את חיסול ישראל כאחת ממטרותיו המרכזיות. בשנת 1956 פרץ משבר סואץ. לאחר שנאצר הלאים את תעלת סואץ, יצרו בריטניה, צרפת וישראל שיתוף פעולה צבאי. ישראל פתחה במבצע צבאי בחצי האי סיני, בעוד בריטניה וצרפת התערבו בהמשך. מבחינה צבאית השיגה ישראל הישגים מהירים, והוכיחה את יכולתו של צה"ל לבצע מתקפות ניידות ומהירות. אולם לחץ מדיני מצד ארצות הברית וברית המועצות אילץ את שלוש המדינות לסגת. אף שהמבצע הסתיים בנסיגה ישראלית מסיני, הוא חיזק את ההרתעה הישראלית, והבהיר כי הצבא הישראלי מסוגל להתמודד גם מול כוחות גדולים ממנו. במהלך שנות ה-60 החריף המתח באזור. מצרים, סוריה וירדן הידקו את שיתוף הפעולה ביניהן, והעימותים בגבול הסורי התרבו. בחודש מאי 1967 הורה נאצר להכניס כוחות גדולים לסיני, דרש את פינוי כוח האו"ם מהאזור וסגר את מיצרי טיראן בפני כלי שייט ישראליים, צעד שנתפס בישראל כאיום ישיר על חופש השייט ועל ביטחונה הלאומי. מול ההתפתחויות הללו קיבלה ישראל החלטה דרמטית. ב-5 ביוני 1967 פתחה במכת מנה אווירית נגד חילות האוויר של מצרים, סוריה וירדן. בתוך שעות ספורות הושמד חלק גדול ממטוסי האויב בעודו על הקרקע. עליונות אווירית זו העניקה לישראל יתרון מכריע, והובילה לניצחון מהיר במלחמת ששת הימים. בתוך 6 ימים בלבד השתלטה ישראל על חצי האי סיני ורצועת עזה מידי מצרים, על יהודה ושומרון ומזרח ירושלים מידי ירדן, ועל רמת הגולן מידי סוריה.
מבחינה צבאית היה זה אחד הניצחונות המרשימים ביותר במאה ה-20. אך במקביל נוצרה מציאות חדשה ומורכבת הרבה יותר. ישראל מצאה את עצמה שולטת במיליוני פלסטינים, והוויכוח סביב עתיד השטחים שנכבשו הפך למוקד מרכזי בפוליטיקה הישראלית והבינלאומית. הניצחון הגדול שינה גם את תפיסת הביטחון של ישראל. רבים האמינו כי צה"ל בלתי מנוצח, וכי מדינות ערב יירתעו מלפתוח במלחמה נוספת. תחושת הביטחון הזו התבררה בהמשך כמסוכנת. אף שמצרים וסוריה לא השלימו עם תוצאות מלחמת ששת הימים, בישראל העריכו במשך שנים כי הסיכוי למלחמה נוספת נמוך יחסית. ב-6 באוקטובר 1973, ביום הכיפורים, כאשר חלק גדול מהאוכלוסייה היהודית היה בבתי הכנסת והצבא פעל במתכונת מצומצמת, פתחו מצרים וסוריה במתקפה מתואמת. הכוחות המצריים חצו את תעלת סואץ והצליחו להקים ראשי גשר בגדה המזרחית, בעוד הכוחות הסוריים פרצו לרמת הגולן. בימים הראשונים ספגה ישראל עבדות כבדות והייתה קרובה למשבר אסטרטגי. עם זאת, לאחר גיוס המילואים המהיר, הצליח צה"ל לבלום את ההתקפה הסורית ולהחזיר את השליטה ברמת הגולן. בחזית הדרומית פתחו הכוחות הישראלים במתקפת נגד, חצו את תעלת סואץ והתקדמו מערבה לעבר קהיר. כאשר נכנסה הפסקת האש לתוקף, היו כוחות ישראלים ממערב לתעלה, במרחק קצר יחסית מבירת מצרים. מלחמת יום הכיפורים נחשבה לנקודת מפנה היסטורית. אף שישראל הצליחה בסופו של דבר להפוך את מהלך המלחמה ולהימנע מתבוסה, היא הבינה כי עליונות צבאית לבדה אינה מספיקה. ההפתעה המודיעינית, המחיר האנושי הכבד והזעזוע הציבורי הובילו להקמת ועדות חקירה, להתפטרותם של בכירים במערכת הביטחון ולשינויים עמוקים בתפיסת ההגנה של המדינה. במקביל הבינו גם מנהיגי מצרים כי ניצחון צבאי מוחלט על ישראל אינו יעד מציאותי, והבנה זו פתחה בהמשך פתח לתהליך מדיני חדש שישנה את פני המזרח התיכון. מלחמת יום הכיפורים סימנה את סופה של תקופה ואת תחילתה של גישה חדשה במזרח התיכון. למרות שישראל הצליחה לבלום את המתקפה המצרית והסורית ולהחזיר לעצמה את היוזמה בשדה הקרב, כל הצדדים הבינו שהמשך המלחמות לא יביא להכרעה מוחלטת. מצרים הוכיחה כי היא מסוגלת לשבור את תחושת הביטחון של ישראל, ואילו ישראל הוכיחה שגם לאחר הפתעה קשה, היא עדיין מסוגלת להתאושש ולהפעיל כוח צבאי משמעותי. ההבנה הזו פתחה את הדלת למהלכים מדיניים שלא היו אפשריים קודם לכן. אחד השינויים החשובים ביותר התרחש במצרים. הנשיא אנואר סאדאת הגיע למסקנה שהמשך העימות הצבאי לא יאפשר למצרים להחזיר את חצי האי סיני במחיר סביר. במקום זאת, הוא בחר במהלך יוצא דופן. בשנת 1977 הגיע סאדאת לביקור היסטורי בירושלים ונאם בכנסת. הביקור הדהים את העולם כולו, משום שזו הייתה הפעם הראשונה שבה מנהיג ערבי בכיר הכיר למעשה בקיומה של ישראל ופנה אל אזרחיה באופן ישיר. המשא ומתן שהתנהל לאחר מכן בתיווכה של ארצות הברית הוביל להסכמי קמפ דיוויד בשנת 1978 ולהסכם השלום בין ישראל למצרים שנחתם בשנת 1979. במסגרת ההסכם התחייבה ישראל להחזיר למצרים את כל חצי האי סיני, ובתמורה הכירה מצרים בישראל והתחייבה לשמור על יחסי שלום. מבחינה אסטרטגית היה זה אחד ההישגים הגדולים ביותר של ישראל מאז הקמתה. מצרים הייתה המדינה הערבית הגדולה והחזקה ביותר מבחינה צבאית, והוצאתה ממעגל המלחמה הפחיתה משמעותית את הסיכון למלחמה כוללת נוספת בין ישראל לבין הקואליציה הערבית. למרות זאת, האזור לא הפך לשקט. בשנות ה-80 גבר העימות בין ישראל לבין ארגונים פלסטינים שפעלו בעיקר מלבנון. בשנת 1982 פתחה ישראל במלחמת לבנון הראשונה, במטרה להרחיק את ארגון אש"ף מגבולה הצפוני. המלחמה השיגה חלק ממטרותיה הצבאיות, אך הסתבכה עם השנים, והמחישה את הקושי שבהפעלת כוח צבאי מול ארגוני גרילה, ולא רק מול צבאות סדירים. במקביל התחוללו שינויים משמעותיים גם בזירה הפלסטינית. בשנת 1987 פרצה האינתיפאדה הראשונה, שהתאפיינה בעיקר בהפגנות, שביתות ועימותים עממיים בשטחי יהודה, שומרון ורצועת עזה. האירועים הללו המחישו כי גם לאחר ניצחונות צבאיים ברורים, הסכסוך הישראלי-פלסטיני אינו ניתן לפתרון באמצעים צבאיים בלבד. בשנות ה-90 נעשה ניסיון לפתוח דף חדש.
הסכמי אוסלו, שנחתמו בשנת 1993 בין ישראל לבין אש"ף, יצרו לראשונה הכרה הדדית בין שני הצדדים. במסגרת ההסכמים הוקמה הרשות הפלסטינית, ונקבע כי בעתיד ינוהל משא ומתן על סוגיות הליבה של הסכסוך. אף שההסכמים עוררו תקווה רבה, הם לא הצליחו להביא להסכם קבע, והמתיחות חזרה והתעצמה בשנים שלאחר מכן. במקביל, חלה התקדמות משמעותית נוספת ביחסי ישראל עם העולם הערבי. בשנת 1994 חתמו ישראל וירדן על הסכם שלום רשמי. שתי המדינות הסדירו את הגבול ביניהן, הרחיבו את שיתוף הפעולה הביטחוני והכלכלי, והפכו את הגבול הארוך ביניהן לאחד השקטים ביותר באזור. בכך הצטרפה ירדן למצרים כמדינה ערבית שהחליטה להעדיף יציבות ושיתוף פעולה על פני עימות צבאי מתמשך. גם לאחר הסכמי השלום המשיכה ישראל להתמודד עם איומים ביטחוניים מורכבים. ארגונים כמו חמאס וחיזבאללה המשיכו לפעול נגדה באמצעות ירי רקטות, פיגועים ולוחמת גרילה. במקביל, התמודדה ישראל עם התפתחויות אזוריות, כמו התחזקותה של איראן והשפעתה הגוברת במזרח התיכון. בניגוד למלחמות הראשונות, שבהן עמדו מולה בעיקר צבאות סדירים של מדינות ערב, נאלצה ישראל להסתגל למציאות שבה איומים מגיעים גם מארגונים חמושים שאינם מדינות. אחת הסיבות המרכזיות לכך שישראל הצליחה לשרוד לאורך עשרות שנים, הייתה יכולתה להסתגל למציאות משתנה. צה"ל השקיע באופן קבוע בפיתוח יכולות חדשות, בלימוד לקחי מלחמות קודמות ובהתאמת שיטות הלחימה. לאחר כל עימות נערכו תחקירים מקיפים, הופקו לקחים ושונו דפוסי הפעולה. הגישה הזו אפשרה לצבא להשתפר באופן מתמיד ולהתמודד עם איומים חדשים. גם מערכת המודיעין מילאה תפקיד מרכזי. ישראל השקיעה משאבים רבים בפיתוח יכולות איסוף מידע, מודיעין טכנולוגי ומודיעין אנושי. אף שמלחמת יום הכיפורים חשפה כשל מודיעיני משמעותי, המערכת עברה רפורמות נרחבות והמשיכה להתפתח במשך השנים. המודיעין הפך לאחד המרכיבים החשובים ביותר בתפיסת הביטחון של המדינה. גורם נוסף היה ההשקעה במדע, בטכנולוגיה ובתעשיות הביטחוניות. כבר מראשית דרכה הבנה ישראל כי אינה יכולה להסתמך רק על רכישת נשק ממדינות אחרות. לכן היא השקיעה בפיתוח עצמאי של מערכות נשק, כלי טייס, מערכות הגנה אווירית, לוויינים, טכנולוגיות סייבר ואמצעי מודיעין מתקדמים. עם השנים הפכה ישראל לאחת היצואניות הבולטות בעולם בתחום הטכנולוגיות הביטחוניות. גם התמיכה הבינלאומית, ובמיוחד היחסים עם ארצות הברית, השפיעה באופן משמעותי על יכולתה של ישראל להתמודד עם אתגריה הביטחוניים. מאז שנות ה-70 הלך והתחזק שיתוף הפעולה בין שתי המדינות בתחומי הביטחון, הכלכלה, המחקר והטכנולוגיה. הסיוע האמריקאי סייע לישראל לשמור על יתרון צבאי איכותי ביחס לרוב מדינות האזור, אף שבמקביל ישראל המשיכה לפתח גם יכולות עצמאיות משלה. לצד ההיבטים הצבאיים, גם המבנה החברתי של ישראל תרם לעמידתה. המדינה קלטה גלי עלייה גדולים מכל רחבי העולם, לעתים בתקופות של מלחמות ומשברים כלכליים. למרות הקשיים, הצליחה ישראל לשלב אוכלוסיות מגוונות, לבנות מוסדות מדינה מתפקדים ולפתח כלכלה מודרנית המבוססת על חדשנות, מחקר ויזמות. ההשקעה בחינוך, באקדמיה ובפיתוח טכנולוגי הפכה את ישראל לאחת המדינות המובילות בעולם בתחומי החדשנות וההייטק. בעשורים האחרונים חלו גם שינויים ביחסי ישראל עם חלק ממדינות ערב. מדינות שונות החלו לראות באיומים אזוריים משותפים, ובהם התחזקותה של איראן וארגונים קיצוניים, בסיס לשיתוף פעולה עם ישראל. מגמה זו באה לידי ביטוי גם בהסכמי אברהם, שנחתמו בשנת 2020 בין ישראל לבין איחוד האמירויות הערביות, בחריין, ובהמשך גם עם מרוקו וסודן. אף שלא כל מדינות ערב הצטרפו למהלך, הוא המחיש כי היחסים באזור משתנים, וכי חלק מהמדינות מעדיפות שיתוף פעולה כלכלי וביטחוני על פני עימות מתמשך. עם זאת, הסכסוך הישראלי-פלסטיני נותר בלתי פתור, וממשיך להשפיע על היציבות באזור. סבבי אלימות, מתיחות ביטחונית ומחלוקות מדיניות ממשיכים לעצב את המציאות גם כיום. לכן, כאשר בוחנים כיצד הצליחה ישראל לשרוד בתוך סביבה עוינת במשך עשרות שנים, אין הסבר אחד בודד. מדובר בשילוב של מנהיגות פוליטית, יכולת צבאית, השקעה בטכנולוגיה, תמיכה בינלאומית, גמישות אסטרטגית, חוסן חברתי ויכולת להסתגל למציאות המשתנה. בסופו של דבר, הישרדותה של ישראל אינה תוצאה של ניצחון אחד או של החלטה אחת, אלא של תהליך מתמשך שנמשך מאז הקמת המדינה.
לאורך השנים ניצבה ישראל מול מלחמות קונבנציונליות, טרור, משברים מדיניים ואתגרים פנימיים, אך במקביל הצליחה לבנות כלכלה חזקה, מערכת ביטחון מתקדמת וקשרים בינלאומיים רחבים. ההיסטוריה הזו מלמדת כי במזרח התיכון כוח צבאי לבדו אינו מבטיח יציבות, אך גם ללא יכולת צבאית, גמישות מדינית, פיתוח כלכלי וחוסן לאומי, קשה מאוד למדינה לשרוד לאורך זמן בסביבה כה מורכבת.